אז דני, תן לי לשאול אותך כמה שאלות שנייה, בסדר? אני אומר את זה... אני... טוב. במפתח תפור מקרה חולה. בסדר? טוב. כן. תמסור למהר דרישת שלום. אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, איפה אתה נולדת בארץ? איך? איכן נולדת? נולדתי בקיבוץ רמת יוחנן. כן. שבעמק זבולון. ואבא שלי, כשנולדתי, היה בצבא הבריטי באפריקה, באל אלמן. אז אתה נולדת ב-44? אני נולדתי ב-44. כן. ובתקופה שאני נולדתי, אבא שלי היה במדבר המערבי. כן. והוא ראה אותי רק כשהייתי בן שנתיים. וואלה. אז רגע, אז, אוקיי, אז אתם הדור של הילדים שנולדים כשבעצם שים מלחמת העולם השנייה וההורים מגויסים. נכון, וההורים מגויסים חלק בפלמ"ח, כמו הדוד שלי מבית אלפא. איך קוראים לו? גבוש מבית אלפא. גבוש המפורסם? כן, הדוד. ואני אפילו זוכר שבמלחמת השחרור הוא בא לקחת מקלע כבד מאזור הקרבות של רמת יוחנן עם הדרוזים, הוא בא לקחת מקלע כבד שהיה שייך למחלקת פלמ"ח מרמת יוחנן, שדרך אגב רבין היה במחלקה הזאת. אתה זוכר את זה שהוא בא לקחת? זוכר את הג'יפ עם הקורדון הזה מקדימה, ושנסענו בקרמים לכפר שנקרא אקסייר, ושהגענו לשם, ושהוא אמר לאבא שלי, תשמע רפאל, זה המקלע הזה שלנו, ואני צריך לקחת אותו, והם בדיוק היו בירושלים, בלבוי שיירות, בפלמ"ח, בהראל. אז בימים הוא לקח את המקלע הזה. מדהים. עכשיו, אז אתה ילד 44. ארבע. כן. אוקיי, את קום המדינה אתה לא זוכר את ההכרזה, את ה-44. לא, אבל שלא זוכר, כי בקיבוץ לא היה איזה אירוע בקיבוץ. מכונן סביב הכרזת המדינה. זה לא היה כמו בתל אביב שפרצו ב... כי איך שפרצה, איך שהמדינה התחילה, מיד התקפנו על ידי ערבי הסביבה והדרוזים. אנחנו כבר היינו במגננה. לא היה לנו זמן אפילו להבין מה בדיוק קורה. את כל זה אני כן זוכר, את החפירות ואת השריקות של הכדורים ואת ההפצצות ואת ה... פינוי שפינו אותנו לקריות, זה אני כן זוכר. ילדות תש"ח. לא רואה את זה כילדות קשה, רואה את זה כזיכרונות. ילדות של תש"ח. ילדות תש"ח, כן. כן. ואבא שלי היה כמובן במגינים, הוא כבר היה בקיבוץ, אחרי המלחמה. כן. הוא היה במגינים של רמת יוחנן. הוא היה ביער. שמהיער הגענו לכיוון קסייר וראשה, שאחרי זה כבשו אותם, את שני הכפרים הערבים, שמהם יצאו רוב ההתקפות של הדרוזים על רמת יוחנן, וברמת יוחנן עשו את השלום עם הדרוזים. והדרוזים היו בהלם, כשהם באו לשער, הם ראו שלוחמת פותחת להם את השער, והם היו בהלם, שהם נלחמו, חלק מהלוחמים זה נשים בעצם. זה אירוע היסטוריה. בהחלט. כן. ללוחמת הזאת קראו תמר קנול, זה השם שלה, והיא מתה לפני חודשיים. מה אתה אומר? כן. יש תיעוד שלה? איזה סרט או משהו? בבקשה? יש איזה סרט שעשו עליה או משהו? יכול להיות. הבן שלה הוא מוזיקאי, הוא ברמת יוחנן, ואני חושב שאולי עשו סרט עליה. אוקיי. אז עכשיו, רמת יוחנן, איזה קיבוץ זה, מאיזה זרם זה? לא שומר הצעיר. לא. כן, עכשיו, לי, זאת אומרת, בשנים, בקיבוץ לא היה איזושהי פרופגנדה או משהו שומר הצעיר הזה, למרות שהרבה מרמת יוחנן היו מיוצאי בית אלפא. ובית אלפא הייתה שומר הצעיר, והדוד שלי גברוש, הוא היה שומר הצעיר,
שבן 13 אמרו לו, אתה נשאר פה ואתה מקבל את המפתחות של, של הזה, והאימא שלו עברה לרמת יוחנן. מה שמו המלא של גברוש? גבריאל רפפורט. וואלה. ואתה ידעת כבר אז שהוא כזה שם מפורסם? הרצנו אותו. כל החיים שלי הם סביב ההרצה לדוד, לדוד הגיבור. זה דרך אגב שייך לדור ההוא, שהיה דוד גיבור. בתקופה שלנו כבר אין דוד גיבור, יכול להיות אולי דוד חכם, אבל דוד גיבור כבר זה לא... שאלה טובה לדוד גיבור אשר על המשמרת. בדיוק, אשר על המשמרת ואשר לוחם לחירות ישראל, היה את זה. ועל החינוך הזה, שפה זה מהתנועה ופה זה מהדוד הגיבור ופה זה מזה, על זה חונכנו ונהפכנו להיות, נהפכנו להיות דור המלחמות. הנה פה, אתה רואה אותי? וואלה, רגע, רגע. ב-67. רגע, למה זה מופיע? מה זה הספר הזה? איפה? הספר הזה זה ספר של פיקוד דרום. כן. על חלקו של פיקוד דרום במלחמה ב-67. אוקיי. אז רגע, אז אני רוצה פה... להגיע ל-67 ואיך... ולשאול אותך כמה שאלות על זה, גם בהקשר הזה. כן. אבל מבחינת הילדות שלך, יש איזשהו... איזושהי נקודה שאתה חושב שאתה מכיר את עצמך לאחור, ששם נזרעו הזרעים של האומנות שלך, שאתה פסל היום? כן. הסבא שלי, שהיה ממקימי בית אלפא, ושהתחיל בכבישים בבלמינה... אז גם אבא שלך הוא יליד הארץ בעצם? לא, הוא בא בן הארבע. הוא בא בן הארבע. והסבא ששמו? הסבא שלי, אליהו, היה אומן, היה אומן, גלף ובונה כינורות. אצל אחותי איה, יש בבית אוסף גדול של הסבא אליהו. זה דברים שעוד לא נראו בארץ, וכל כך יפים, פלג, לא יאומן. וואלה, אז כן. עכשיו, אז רגע, אז אני... וככה נולד, ככה יצאתי אמן מגיל קטן. כן. מחכה את הסבא שלו, חופר בעץ, מגלף, בונה כל מיני מבנים מ... מאבנים מרובעות שמשום מה היו בחצר המשק.